ועכשיו אומרים שלום לדודו אולצמן, מיד נדבר איתך על משכנתאות בקבוצות רכישה. אבל לפני כן, הבית החכם, שלום לגיל רוזן, סמנכ"ל שיווק וחדשנות של חברת בזק. שלום גיא. שלום שלום. אתה הגעת אלינו לספר על הבית החכם, פעם זה היה מדע בדיוני, היום זה נהיה משהו סוג של נססרי. כן, זה משהו כבר בסיסי שנותנים בכל בית כמעט. נכון, אז בואו נתחיל במה זה בית חכם. ההגדרה הבסיסית של בית חכם זה פשוט מערכת או רכיבים, בין אם זה חשמל, תאורה, מזגן, שמחוברים ויכולים להיות נשלטים מרחוק. יכולים לעבוד בצורה אוטומטית, או אנחנו יכולים באמצעות הסמארטפון שלנו לשלוט בהם. זו ההגדרה הפשוטה. פעם זה היה, פעם, אני מדבר, עד לא מזמן, זה היה אחד מערכות יקרות, שתיים מאוד מסובכות, היית צריך ממש להחליף את כל המערכת החשמלית. היית צריך להיות חכם כדי להפעיל את הבית. היית צריך להחליף את כל המערכת החשמלית של הבית, אני מבין שהיום זה לא ככה. נכון, אז זו הבשורה החדשה. היום למעשה, הטכנולוגיה הזאת הפכה להיות מאוד נגישה, מאוד פשוטה להתקנה, מאוד זולה, באמת זולה. ופה אנחנו יכולים לראות מספר רכיבים של מערכת בית חכם, בין אם זה מצלמה שכוללת חיישן תנועה. בוא נעבור, בוא באמת נעבור למוצרים, נראה באמת. אז זה התחלת זו מצלמה בעצם, שמה, היא מתחברת למערכת הזקה? המערכת הזאת היא מערכת שקודם כל כוללת גם מצלמה, גם חיישן קול, גם חיישן תנועה, גם חיישן טמפרטורה, והיא בעצם מנהלת את החיישנים האחרים, שזה בעצם אומר שיש פה מערכת ניהול ולא מצלמה. יש לנו פה... זאת אומרת, היא מסוגלת לזהות, אם מישהו לא נמצא בחדר, אין גלי תנועה או אין גלי רעש, או אין גלי קול, אז היא יכולה לחבות את האור לצורך למשל, העניין. אוקיי. היא גם יכולה לעשות הפוך. אם נכנסת לחדר, היא יכולה להדליק את האור. להדליק אוטומטי. יפה. אוקיי. פה אנחנו רואים את שני החיישנים האלה, למעשה... בוא נראים אותם שגם הצופים לראות. יש לי לראות. שאלה רגע לגבי מה שדיברנו עכשיו. אוקיי, נגיד בלילה. קמת, הילד התעורר ואתה הולך לילד, כן. ואתה לא רוצה שהאור ידלק, אבל המצלמה זיהתה פתאום שנכנסת יפה. ומדליקה את האורות בבית, איזה יופי בוקר. לכן זה חכם, אתה יכול לתכנת את התרחישים שאתה רוצה ש... יכול להיות שאתה בבית, אתה בכלל לא רוצה שהבית יהיה חכם, אתה רוצה שהבית יהיה... שאתה תפעיל אותו. אז מה, אתה יכול לתכנן לפי שעות, נגיד שבלילה זה לא מדליק? לפי שעות, לפי חדרים. לפי כל מיני פרמטרים, לפי חדרים, שאתה מחליט מראש, ואז אתה מתכנן. אתה גם יכול להדליק דברים שאתה מתקרב לבית בכלל בלי לגעת במערכת. זאת אומרת, המערכת באמת מתקשרת איתך עם הסביבה. ואיך היא מתקשרת? בוא, על ידי הגלאים בלבד? הגלאים מחוברים אחד לשני ולטלפון החכם. ואתה באמצעות הטלפון החכם, יש אפליקציות שאתה... אז זאת אומרת, המערכת שלכם גם מסוגלת להתחבר לסמארטפון שהוא בסיסי היום אצל כל איש. המערכת נשלטת על ידי סמארטפון שבעצם שולטת בכל הרכיבים האלה, יכולה להדליק לך את המזגן לפני שאתה מגיע הביתה שהבית כבר יקר, יכולה להדליק את האור, יכולה לכבות את האור, מגוון רחב של תרחישים, גם יש אנשים למשל עם חיות בבית. אז אתה רוצה לראות שהחיה בסדר. זה גם מאכיל את החיה? עוד לא. תגיד לי גיל, באמת על מנת שהצופים שלנו ירצו לדעת, כמה עולה מערכת כזאת? עשרות שקלים בודדים לחודש, מתאים לכל משפחה בארץ, באמת לא עלות גבוהה. בנוסף המוצר הזה גם יכול להתחבר למוצר ביטוחי, שאנחנו עובדים על זה, וזה גם מתאים כמערכת אזעקה, לדבר הזה שיכול להפעיל אזעקה ברגע שהוא מזהה תנועה כלשהי או חום כלשהו. ובגדול אני גם רוצה להזכיר שנעשה מחקר מאוד מאוד מקיף לגבי התחום הזה, וגילו שרוב האנשים, 95% מהאנשים, רוצים לקבל התראה של מה שקורה בבית. אז זה מתחיל בדברים שקשורים לביטחון, מישהו נכנס, הכרה משהו כמו היה קול גבוה, אבל זה ממשיך גם לדברים אחרים, 70% מהאנשים היו רוצים לדעת מה קורה עם הילדים, נכנס הביתה באחת בצהריים, לא נכנס הביתה, נכנס הביתה אכל, בשתיים. אכל, לא אכל, מה אכל? אכל, לא אכל, חזר הביתה לפנות בוקר, באיזה שעה? אמר לך ב-12, אבל ראית את הדלת נפתחת ב-4, דברים כאלה. הבית החכם... מאפשר לנו לדעת הכל בכל רגע נתון. תודה רבה לך, גילה. תודה רבה לכם.